מי מאיתנו לא מכיר את חיסון הקורונה של פייזר? אותו חיסון בו כולנו התחסנו. בחיסון הקורונה של פייזר השתמשו בשיטה בשם mRNA. בניסוי בו המנחה שלי ואני ביצענו, השתמשנו בתאים בהם הגן סל הושתק באמצעות אותה שיטה, שיטת mRNA. רצינו לבדוק כיצד החלבון P-סלקטין שמקודד מהגן סל משפיע על התפתחות גידול המוח הנפוץ והקטלני ביותר בעולם, גליובלסטומה. המצב כיום הוא כך שרק 5% מהחולים בגליובלסטומה חיים לתקופה של מעל 5 שנים. כלומר, המצב הוא לא טוב, והטיפולים הקיימים לא מספקים. לשם כך אנחנו צריכים למצוא טיפול נוסף. ביצענו שני ניסויים בשני סוגי תאים. סוג התאים הראשון הם תאי הגידול ללא כל שינוי. סוג התאים השני הם תאי הגידול בהם השתקנו את הגן סלפ, כך שהחלבון P-סלקטין אינו מתבטא. קיבלנו תוצאה חד משמעית. התאים בהם השתקנו את הגן סלפ התפתחו, נדדו וסגסגו הרבה פחות מאשר התאים בהם לא השתקנו את הגן סלפ. ומכאן הגענו למסקנה החשובה ביותר שלשמה ביצענו את הניסוי. החלבון P-סלקטין תורם להתפתחות הגידול גליובלסטומה. אז מה הלאה? במה זה תורם? דבר ראשון, פיסת המידע הזאת מאפשרת לנו להבין טוב יותר את המנגנונים הביולוגיים בגוף, שזו תרומה אדירה למדע. מעבר לכך, אנחנו מבינים שבאמצעות ניסויים נוספים וטכנולוגיות חדשות, כאשר נוכל להחדיר את המעכב של החלבון P-סלקטין למוח, נוכל להאריך את חייהם של החולים בגליובלסטומה בצורה משמעותית ולשפר את איכות חייהם, שזו כמובן מטרת העל שלנו.